ואיתי כאן באולפן דוקטור יצחק דרימר, צהריים טובים. צהריים טובים. ודוקטור אדם וינטר. צהריים טובים. אני רוצה לגעת בדבר שוודאי כל אחד מהמאזינים נתקל בזה לא פעם. הרגע הזה שהם מרגישים כאב באזור מסוים בגוף ולא יודעים מה הסיבה לכך. כמובן שמתמהמהים אם זה תקופה ארוכה, מנסים לתת לעצמנו פתרונות. ואז בעצם מתחיל סבב של בדיקות אצל מגוון רופאים, דבר שמוביל לסחבת, וסוף הדברים נשארים גם תחת האלומה אחת גדולה. החולה עצמו לא מבין באמת בעצם מה קורה איתו. הוא נשאר עם איזושהי תעלומה, משהו מיסטורי כזה. אז בואו ננסה להבין בעצם מה עובר אותו חולה. אחת מהדוגמאות שאת כרגע דנה בהם, אני אתן לך איזה סיפור של מורה מהצפון, שהתגרשה ונשארה עם שלושה ילדים לגדל אותם לבד, וזה יצר מתח משפחתי מאוד גדול, ולאחר מכן הבעל שלה התחתן עם אישה אחרת וזה יצר לה מתח מאוד מאוד גדול. אישה מאוד מאוד מבריקה וידעה בדיוק מה היא עושה בחיים אחרי כל התהליכים שעברה, אבל לאט לאט היא הפכה להיות חולה עם כל מיני כאבי גוף בלתי מוסברים, כאבים במפרקים, התחילו לה בעיות בעור, יובש בעור וגירות בעור, התחילו לה בעיות עיכול, התחילו לה כאבי מפרקים וכאבי גב בכל מיני אזורים, והעבירו אותה סבב של בדיקות לפי התלונות שלה. אז עשו לה בדיקות של צילומים של עמוד שדרה, עשו לה בדיקות של דם בכדי לראות מה קורה מבחינה כימית בגוף, עשו לה בדיקות צואה בכדי לראות מה קורה, למה יש לה בעיות בבטן. ובסופו של דבר היא עברה מרופא לרופא, מטיפול לטיפול, ונשארה עם איזה ערימת כדורים מעניינת שנתנו לה. ועם כל הכדורים שהיא קיבלה, מצבה הלך והידרדר עם הזמן. האם רופא כשמגיעה אליו אותה חולה אמור לשאול אותה אם היא עוברת שלבים מסוימים בחיים של התהליכים? זאת שאלה טובה ביותר, כי רופא באמת הוא רוצה לרדת לשורש הבעיה של המטופל שלו, הוא רוצה להגיע למקורות שמובילים את המטופל או מטופלת שלו לחולי שלו. אם הוא לא יכול להגיע איתו לשורש החולי שלו, איך הוא יכול לתת לו מענה טיפולי? אבל נדמה שיש הרבה חולים מחוץ לדלת, הוא צריך להספיק, הוא הרי גם נוגע במקומות פיזיים, הוא לא פסיכולוג. הוא לא צריך להיות פסיכולוג, הוא צריך להיות רופא. יש גם קצב של אז עבודה. זה בדיוק. אז תראי, המילה באנגלית רופא זה פיזישן. המילה הכלל עולמית לרופא זה בעצם מורה. זה בעצם מדריך. כאשר מגיע אלינו מטופל ומטופלת כלשהם, אנחנו רוצים להבין מה המקורות שמביאים אותם לתקלות שלהם, לחולי שלהם. אם אנחנו לא מבינים מה מוביל אותם לתקלות או לחולי שלהם, איך אנחנו נוכל לטפל בהם ולעזור להם? אין לנו בכלל את הכיוון. שימי לב איך דוקטור דרימר אמר את זה, הוא אמר, מגיע אלינו מטופל ומטופלת, הוא לא אמר חולה. הטרמינולוגיה שלנו זה השאר היא מישהו חולה ויש לו משהו וכואב לו כשאתה, לו. אם אתה רופא במערכת הרגילה, אתה מדבר על האנשים שבאים אליך כחולים, הם נכנסים אליך כחולים, הם יוצאים מתויגים ובראש עליהם גם חולים. רוב הפעמים נשארים חולים. אז אותה אישה שהגיעה אליי והיא ישבה ואמרה לי את הדבר הבא: אין לי כבר מושג מה יש לי, נתנו לי שם של מחלה שנקראת פיברומיאלגיה, כי יש לי כאבים במספר נקודות בגוף, יש לי כל מיני תופעות אחרות, והתחילו, וזה התיוג שיש לי, זאת המחלה שיש לי, ואני כבר לא יודעת מה לעשות, לקחתי את הכדורים האלה, עשו לי את הטיפול הזה. שהבאתי אותה להבנה, מתי התחיל הרגע שבו האישה הנפלאה הזאת הפכה מאישה בריאה, מתפקדת, מלא, שמחה בחלקה, לאישה חולה. מתי הייתה התפנית שהובילה אותה לחולי? ברגע שהיא הבינה את זה, הובלתי אותה להבין את זה, ולאחר שהגענו לנקודה הזאת והתחלנו להעביר אותה טיפול שגרם לה לחזור למקורות האלה, לבוא ליכולות שלה, טיפול גופני שאנחנו מבצעים בה, הדין זהיר מאוד, גרם לה לעבור איזשהו סוג של ריסט מהתהליך של החולי לתהליך של יכולות ובריאות. האישה הזאת בקושי יכלה ללכת, היא הייתה אמורה, היא בקושי יכלה לעמוד ללמד, היא הייתה חולה, היא בכל שבוע הייתה יומיים בבית לפחות, התחילה המערכת למעס ממנה.
עבדנו איתה זמן קצר ביותר, היא התחילה לאכול, היא התחילה לישון כמו שצריך. רוב הכאבים בגוף שלה פחתו וירדו כמעט עד אפס. היו לה במחאות שלושה פריצות דיסק, גם כל העסק הזה נעלם. זאת אומרת, כי זה לא בדיוק המונח הנכון, שדיברנו עליו כבר לפני תוכנית אחת. בסופו של דבר, האישה הזאת הגיעה להחלמה מדהימה, כי הבינה מאיפה זה מתחיל ולאן אנחנו יכולים ללכת עם זה. קיבלה את כל הכלים, קיבלה את היכולות שלה והגיעה להחלמה. היא לא נשארה חולה בפיברומיאלגיה, היא אישה בריאה שהיו לה פעם תסמינים מסוימים שלא ידעו להסביר אותם כל כך טוב. אני רק אסביר שהרבה אנשים מגיעים אלינו עם המילה הזאת, עם פיברומיאלגיה. אני יש לי פייברו, זה מדבק מסתובבים עם מדבקה על הגל, יש לי פייברו. אתה רוצה להסביר למה זה? כן, אני אסביר. פיברומיאלגיה יחסית זו דיאגנוזה חדשה בעולם הרפואה. בעברי פיברומיאלגיה אומרת, יש לך כאבים, אנחנו לא יודעים מה זה אומר. זה המונח העברי בעצם לפיברומיאלגיה. יש לזה קריטריונים, צריך שיהיה לך 9 כאבים שונים לפחות באזורים מסוימים ואיזה שהם כשלים, יש לזה קריטריונים, בנו לזה ממש מערכת. שוב, זה בדיוק כמו שאתה בואי לרופא ותגיד לו, אדוני הרופא, כואב לי בראש, ואני רוצה להגיד לך, יש לך מיגרנה. משמע, יש לך כאב. מה שנקודה חשובה שדוקטור וינטר אומר, זה המהלך הרפואי הוא לא הבעייתי מבחינת הפיברומיאלגיה. הרופאים חייבים לתת לפציינט איזשהו מונח שהוא יכול להסתדר איתו ולהבין שכן מצאנו יש לך משהו. הוא חייב לבוא עם תשובה. הוא נותן תשובה. לשלוח אותו עם משהו כי אחרת... הוא בדיוק. והפציינט, כי אחד הדברים שמפחידים את המטופלים זה האם אתה יודע מה יש לי? כי אם אתה לא יודע מה יש לי אתה יכול לעזור לי. אז הנה אנחנו אומרים לך שיש לך נניח פיברומיאלגיה או לך פיברומיאלגיה ולכן, אז עכשיו אנחנו נתחיל לטפל בך חלק במישור הנפשי הרגשי נגיד, וחלק במישור הפיזי, וחלק במישור של מערכת העיכול, הלאה והלאה והלאה. אבל אם לא מחברים את זה באמת, ואם לא מגיעים לשורש שלהם, שמבינים מאיפה זה מוביל אותם לתחלוא שלהם, אי אפשר לעשות להם את התפנית. אז כאן, זה הסוג של ההתערבות שאנחנו עושים, שיכולים להביא את הבן אדם בחזרה ליכולות שלהם. אני אספר על הסיפור שקרה השבוע. הגיע בחורה, צעירונת, פיפיה. הם תשבת אצלנו, והשאלה הראשונה אחרי שקוראים את הטפסים, נועז איך החיים? עכשיו, לא קצת רימים מראים את הטופס, והוא רואה, יש לנו, יש ציור כזה של גוף האדם, קדימה, אחורה, וכל אחד מסמן איפה כואב. היא סימנה, זברה, על כל הגוף. פסים, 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 פסים. הכל כואב לה? היא סימנה, הכל כשווה. יושבת מולנו, בחורה, חמודה, יושבת. זאת אומרת שהכל כואב לה. זאת אומרת שמשתקף מבחוץ, זה לא מה שבפנים. כן, היא נראית וגם מחייכת והכל, אבל היא מסמנת שכואב לה מאוד. עכשיו, אתה רואה דבר כזה. עכשיו רופא בחשיבה רגילה, אתה אומר מאיפה אני מתחיל איתה בכלל, אז מה דוקטור רימה שואל אותה? אז איך החיים? בכללי, בואי נעשה. אז נראה איך. והיא מתחילה לדבר על זה, מתחילה השיחה. ואחת הנקודות הכי מעניינות שעלו בשיחה הזאת, זה כשדוקטור רימה שאל אותה, תגידי, איך אימא בבית? וואו, איך הגעת לאימא עכשיו? וזה לקח, אני חושב... אתה מסמן כן אימא ראש? 95 שניות, אמרתי את זה. זה לקח... מעט מאוד זמן. זה בגלל שהוא שאל את השאלה איך החיים והיא עלתה שם נקודה שקשורה לאמא, איך הגעת לזה? היא עלתה נקודה שבהסתכלות היא למדה את זה ממישהו. היא העתיקה את זה ממישהו. הנקודת מבט על החיים אולי? הנקודת מבט ואת ההעתקה של ההתנהגות של המישהו הקרוב הזה. היא גדלה עם האמא כי האבא לא היה, הוא היה בעבודה הרבה זמן. ומה האמא העבירה לה? והאמא, שאלתי אותה שאלה פשוטה, האמא שלך. אישה שמחה, בדרך כלל לא אישה עצובה, אמרתי, בדרך כלל עצובה. והיא מדברת על כל החיים של האמא. היא אימצה את דפוסי התנהגות של האמא? היא אימצה את הדפוסי התנהגות של האמא. ולאט לאט היא מתחילה להיכנס לדפוס הזה, והגוף שלה מתחיל לייצר התנהגות כזאת. תת-מודעית. בדיוק. אנחנו מעתיקים את זה מההורים שלנו, אנחנו מעתיקים את זה מקרובים אלינו, אנחנו מעתיקים את זה באופן תת-מודעי. את ההתנהגויות האלה, אנחנו אפילו לא שמים לב לזה. זאת אומרת שאולי אם לאמא היו קשיי פרנסה, ואני יודעת, אולי הכתפיים היו מתחילות להתאפס בצוואר, הכל היה שמות וכואב, אז הילדה בעצם התחילה גם לחשוב כמו האמא. היא חושבת, היא גם מתנהגת, כי היא גם שומעת ורואה איך האמא מתנהגת. ויש לה כאב בראש וכואב לה כאן, והיא מציינת את זה כל הזמן, וזה בעצם איזשהו חלק מהשיח בין ההורים לילדים, והילדים באופן תת-מודעי מעתיקים את זה. אם האמא או אבא אומרים בבית, אוי, עוד פעם המיגרנה חזרה לי, יום אני מחר לא הולך לעבודה כבר. ילדים יכול לחזור אחרי ההורה באותו... הוא לא צריך את הטקסט כמעט לא רלוונטי כאן, מה שרלוונטי זה המשמעות והסאבטקסט בכלל. יש לי את זה, יש לי את המיגרנה הזאת, אני לא יכול לעבוד. התפיסה הזאת של אני במחלה... תפיסה חשבתית. זה תפיסה לגמרי וזה עובר הלאה.
ואז הילד, לא, גנטית לא מקבל את, את הסיפור הזה, אבל תת מודעית, התנהגותית, דפוסית, הוא כבר שם. אבל בעצם אתם מעלים כל פעם את הנושא הזה של כאב, אתם חוזרים על המילה הזאת כאב, אז איך יוצאים מזה? הכאב חוזר על עצמו פה בשיח. בדיוק. הכאב, אם אנחנו הולכים שוב לנושא האמיתי, הכאב הוא בסך הכל תוצאה. הוא לא הבעיה. הכאב, למשל עם המורה הזאת, הכאב סימן לה. אגב, כל פעם שהיא לא הבינה מה הכאב הזה סימל, עוד מערכת בגופה נכנסה לתקלה. אני באמת ניסיתי להבין, אתה דיברת על מערכת העיכול שכאבה לה וגם אור הפנים, מה הקשר? בדיוק, אז עכשיו, אני אחזור רגע לכאב ולניח להיה לה הגירודים באור, האור שלה היה יבש. מגרנות, היו לה כאבי צוואר, כאבי גב תחתון ובעיות עיכול כל הזמן. היא לא יכלה להתאמן, היא לא יכלה לישון. כשהגיעה עם הכאבים האלה, השאלה שלי הייתה בסופו של דבר אליה, מה הכאב הזה מסמן לך? מה אומר לך? וברגע שהיא הבינה מה הכאב הזה אומר לה, שיש לה תקלה עם בעלה לשעבר, שיש לה תקלה עם עצמה, היא הייתה גרושה בערך 12 שנה, 12 שנה היא לא הייתה, היא לא יצאה לדייט, ולא היה לו חיים רומנטיים, לא הייתה לה אהבה. עכשיו, ברגע שהגוף שלה סימן לה שהוא לא מסכים עם ההתנהגות שלה, עם החשיבה שלה, עם התפיסה שלה, שהובילה אותה לחולי, הוא כל פעם מעורר אותה ליותר ויותר כאב. כולם ניסו להשתיק את הכאב במקום להבין מה הוא אומר. אז הגוף בעצם מסמן לה, נותן לה אותות? בדיוק ככה, הוא נותן לה אותות. כאב זה סימפטום, כאב זה סימן. וככל שהיא לא מתייחסת, אז הוא מתגבר יותר ועובר לאזורים שונים? מעולה, את יכולה להיות רופאה מעולה. ככל שאנחנו מתעלמים או מנסים להשתיק אותו עם כדורים נגד כאבים או התערבויות אחרות, ולא מבינים אותו ופועלים בכדי להפסיק את התהליך הזה, הגוף מייצר עוד ועוד אזהרות, ובדרך כלל הן הופכות להיות יותר ויותר בעייתיות, יותר מורכבות. אז כשהיא הולכת לרופא, היא צריכה שהוא ישאל אותה איך החיים? איך הוא אמור לגלות את זה? הדבר הראשון שהיא צריכה לשאול לרופא זה איך החיים שלך, הוא צריך לענות מעולה. אם הוא עונה לה שזה מעולה, שהיא תישאר אצלו, והיא תספר איך החיים שלה. אם הרופא עונה לה שהחיים רק בסדר ולא מעולים, צריך להחליף רופא. כן. איך לה? גענו במערכת החיסון שיוצאת משליטה ומתחילה לתקוף את הגוף. מה זה בעצם? מה זה אומר? אני אתן לך סיפור קטן על בחור שמגיע מהמרכז, בחור צעיר מאוד שמגיע אלינו עם מה שנקרא RA או rheumatoid arthritis. זאת אומרת, זו מחלה אוטואימונית לא פשוטה, במיוחד לבן אדם צעיר שהמפרקים שלו הם מתחילים להתעוות, יש לו כאבים מאוד חזקים במפרקי גוף מסוימים, וכשהמפרקים האלה מתחילים להתעוות הוא נכנס לבעיה לכל החיים שלו, ויכול להיכנס לבעיה לכל החיים שלו. שמים אותו גם על סמים ותכשירים מאוד מאוד מורכבים וטיפולים ביולוגיים מורכבים מאוד שיש להם גם תופעות לוואי קשות מאוד, וגם הסמים והתכשירים האלה לא מחלימים אותו במחלה, הם מנהלים באיזושהי צורת המחלה שלו שהגוף שלו תוקף את עצמו. הגוף שלו תוקף את עצמו, ובאומתוד ארתריטיס הוא תוקף יותר את האזור המפרקי של הגוף. הבחור מגיע אליי עם ההורים שלו בהמלצה של איזה חברים שלהם, הוא יושב מולי, הוא מדוכא לחלוטין, הוא לא רוצה לשמוע על אף רופא יותר, הוא מקבל את כל החומרים האלה, הוא מרגיש רע כל הזמן, הגוף שלו כואב, הידיים שלו מעוותות, ונמאס לו לשמוע מרופאים. ואני יושב מולם ומדבר איתם, והמחלה הזאת, השאלה שלי הפשוטה אליהם הייתה, מאיפה זה מגיע? אז הם מסתכלים עליהם בהפתעה, מה זאת אומרת? אתה הרופא, אתה שואל אותנו מאיפה המחלה הזאת מגיעה? אז אתם צריכים להבין משהו. כל מחלה שמגיעה אלינו, כביכול היא מגיעה אלינו. אנחנו צריכים להיות באיזושהי מוכנות מסוימת, או באיזושהי ירידות מסוימת. הגוף שלנו מצב ירוד, הנפש שלנו מצב ירוד, ירודה שיכולה להרשות לגוף להתחיל לתקוף את עצמו, להתחיל להיות חלש ולהגיע לתקלות האלה. לאחר שישבנו ודיברנו איתם, התחלנו איתם טיפול, הפסיקה להשתמש בחומרים המסוכנים האלה, שהם כביכול תרופות, כביכול. הבחור הזה התחיל להחלים, התחיל להרגיש טוב, התחיל לשמוח, התחיל לעשות ספורט, התחיל לחיות, הפסיק להיות במעגל של החולי. אנחנו לא קראנו לו חולה ברומת רדת רדת, אנחנו קראנו לו בחור בריא,
שהתחיל תהליך כזה. ככה הכנסנו לחשיבה מההתחלה שהוא בריא. השאיפה תמיד? הכנסנו לו לחשיבה שהוא מסוגל להחלים את עצמו. אנחנו נתנו לו עזרה והדרכה וטיפול שיכולים להביא אותו ליכולות שלו. והבחור הזה כרגע נמצא בסביבות כמעט שנה בטיפולנו. הוא רואה אותנו אחת להרבה זמן עכשיו, שמח. גם הצענו לו גם להתגייס עכשיו לצבא, כי הוא כבר יכול להתגייס לצבא. למרות שמבחינת הצבא, על כל הממצאים הרפואיים שיש לו כרגע, הוא כאילו לא יכול, כי הוא כאילו חולה. אבל זה סיפור, אחד מהסיפורים שיש לנו עם הנושא הזה. שהמחלות האוטואימיוניות, שהגוף תוקף את עצמן, אך כרגע אני לא אכנס ללמה. עובדתית הן קיימות. עכשיו, אם בן אדם נמצא בסטרס מסוים, או חד פעמי קשה, או סטרס מסוים שמתמשך הרבה זמן, המערכת ההורמונלית שלו נכנסת לסוג של מגננה כרונית. מותר לנו להיות בסטרס לזמנים מסוימים. הסטרס יכול להיות לנו אפילו סוג של דלק טוב מאוד לקיום שלנו. אבל לזמנים מאוד מסוימים, ובתנאי שאנחנו יודעים גם לפרוק אותו כמו שצריך, ואנחנו יודעים להתנהל איתו. כלומר, הוא נותן לנו אדרנלין לגוף? הוא נותן לנו אדרנלין לגוף, הוא נותן לנו יכולת התמודדות כאשר אנחנו צריכים. השאלה עד כמה זמן זה? עכשיו, בדיוק. ברגע שהסטרס הוא זמני, ואנחנו יודעים לשלוט ולנהל אותו, החיים שלנו הבריאותיים טובים מאוד. מה זה אומר לשלוט ולנהל אותו? איפה אנחנו עוצרים אותו בעצם? איך אנחנו משתמשים בו? אוקיי. אז אם אנחנו נמצאים כרגע, נניח, אני אהיה רק רגע אקטואלי. אם אנחנו חלילה נמצאים בזירת פיגוע. כמו בתקופה האחרונה, שבין חרדים. בדיוק כך. ואנחנו נמצאים באזור פיגוע, ואנחנו נחלצים מהאזור פיגוע על ידי כוחות שאנחנו מקבלים בעקבות הסטרס שאנחנו נכנסים לתוצאת סטרס מסוימת מהפיגוע, אנחנו מצליחים להיחלץ, בורחים, מתקיפים, מתגוננים ויוצאים מהמצב הזה. נחלצים ממנו ועוברים ליום למחרת. מה קורה? בדיוק. אם המוח שלנו, מערכת העצבים שלנו, ממשיכה להשתמש בסטרס הזה ביום יום הרגיל שלנו ולא באופן הרלוונטי שהיה רק לרגע הפיגוע, אנחנו מתחילים להיפגע מזה, כי הסטרס הזה מייצר לנו במערכת ההורמונלית יכולות להתמודדות בלתי רגילה, והוא מייצר לנו הוא גורם למערכת האדרינל שלנו לפעול אחרת, הוא גורם לסוכר שלנו לעבוד בצורה אחרת, הוא גורם לרמות חמצן שלו לעבור לשרירים בצורה מסוימת. הוא עוצר את העיכול בכדי לתת יותר כוח לגוף להתמודד. אבל אם הוא ממשיך להתנהל מתוך הסטרס הזה, אז מערכת העיכול שלנו נפגעת. מערכת האדרינל שלנו שפועלת באובר-אובר, מפעילה מערכות אחרות שמתחילות להביא את הגוף, הן מפסיקות את התהליך של הדלקה של הגוף. איך עוצרים את אותו סטרס בעצם? זה יכול להימשך תקופה ארוכה? איך מודעים לזה? איך עוצרים את זה? הסטרס, בלימת הסטרס, היא תהיה על ידי היכולות הגופניות והתודעתיות שלנו. שאנחנו יודעים שזמן מסוים שבו אנחנו נמצאים והוא לא רגוע, הוא לא טוב לנו, הוא שגוי לנו, אנחנו צריכים להבין שיש לו זמן שבו נגמר. פיגוע נגמר, אנחנו הולכים הביתה, חוזרים לקרובים שלנו, חוזרים לחיים שלנו, ועוזבים את הטראומה מאחור. לא ממשיכים לרכוב על הטראומה הזאת. לא ממשיכים לייצר את החומרים הכימיים האלה בתוך גופנו, שלזמן קצר זה טוב שהם יוצאים במערכת, אבל לזמן ארוך הם פוגעים במערכות שלנו. הם אפילו מפעילים את הגנטיקה שלנו לחולי מסוים, שגם תוקף את הגוף שלנו. ואז אנחנו מתחילים להיכנס למחלות האוטואימיוניות האלה. אז גם אנחנו נכנסים לתהליכים אפילו כולל סרטניים, שהגוף ממשיך לייצר את הסטרס הזה, הוא ממשיך לייצר מערכת הורמונלית מסוימת. המערכת ההורמונלית המסוימת הזאת פוגעת במערכת החיסונית שלנו. היא פוגעת במערכת הרגשית שלנו. היא פוגעת במערכת העיכולית שלנו. במעגל הזה אנחנו חייבים להפסיק אותו.
יש מקום ספציפי שנפגע ראשון ואז זה מתפשט לשאר הגוף? איך זה עובד? בדרך כלל בסטרס הדבר, זה תלוי מאוד בבן אדם, אז לחלק זה ילך למערך הרגשי שלו, לחלק זה ילך למערך הפיזיולוגי שלו, כאבים באזורים מסוימים, או למערך דיכול שלו. או הקוגניטיבית, אפילו בחשיבה. ועוד איך, ועוד איך, כי שאת נמצאת תחת מערך הורמונלי אדרנלי של סטרס, החשיבה שלך משתנה, כי היא הולכת לשרת אותך למטרה מאוד מאוד ספציפית, היא מטרה נניח של הישרדות, היא לא מטרה של התפתחות. למשל אותם לוחמים מהמלחמה האחרונה, צוק איתן, שהשפיע עליהם נורא בנפש, ועוד איך, זאת אומרת שאנשים חוזרים ממלחמות והגוף שלהם ממשיך לחיות את המלחמה דרך הנפש שלהם, הם נמצאים כל הזמן באיזשהו מצב של הישרדות ותוקפנות, שהמצב של הרגעות שמביא לחשיבה, לקוגניטיבה, שהיא שקטה והתפתחותית, הוא לא נותן לה מקום. בהחלט. באמת, דיברנו ככה על הסטרס ועל ההשפעה של כל הדברים האלה, אבל חשוב שתבין בזה, יש גם מאמן מאוד מאוד רגשי בזה. כמו שדוקטור דרימר הסביר, האנשים שחווים סטרס, כל אחד באמת חווה את זה אחר. דיברנו על זה היום בצהריים, וזה הזכיר לסיפור, שהגיע לנו מורה, עוד מורה, יש לנו צוות של המורות, כן, ומפקחים גם הגיעו. אז הגיעה מורה, מאוד חמודה, שהגיעה וסיפרה לי שכואב לה, כואב לה לעמוד, והיא לא יכולה, היא מורה, אני עושה כולה מועמדת, כואב לה באצבעות. קישרה את זה אולי כי הוא עובד הרבה עם הגירים, או שהוא עובד הרבה עם גירים? בגברים גירים כנראה יש רק את זה. לא הייתי עובד. אבל עובד, כואב לה לעמוד, היא לא מסוגלת, כואב לה הרגליים, כואב לה כפות הידיים, כואב לה וכואב לה. אני מתיישב, וכתלמיד טוב, דבר ראשון מה אני שואל אותה, איך החיים? יצא פעני, אני אומר, הכל בסדר, ופה ושם. ותוך כדי שיחה, תוך כמה דקות אני שואל אותה, אני מסתכל בטפסים, ואני אומר, אני זורק את השאלה לאבי, תגידי, מה קרה לפני שנתיים וחצי שלוש? איך הגעת? קראתי מה היא כתבה, ראיתי מתי התחיל הסיפור הזה, צריך לקחת קצת זמן אחורה, למדתי כמה דברים מדוקטור דרימר, ושאלתי מה קרה לפני שנתיים וחצי שלוש. היה שקט? והתחילו דמעות. נגעת בנקודה. לא ידעתי. לחצת. אבל... יפה, מה... דמעות, הבאת טישו, נרגענו. אמרת רגשית התחיל עליו. נגעתי, הבנתי שמשהו נפתח. עכשיו, מה היא מספרת? היא מספרת שלפני שלוש שנים היא גילתה בשיחת חולין כביכול, כי עם אמא שלה, היא גילתה שאחותה שנורא קרובה אליה, כנראה שהיא נפגעה מינית מאחד מקרובי המשפחה. אז יש פה איזה סוג של כפילו, היא גם גילתה שאחותה נפגעה מינית, והיא גם גילתה את זה כבדרך אגב בכלל, לא מאחותה, אלא כמין כאילו, לא ידעת ש... היא כנראה נורא נפגעה מזה, ובאותו רגע היא הבינה, שכמו שהסברנו קודם, זו נקודת התפנית הבריאותית שלה. שם היא עברה מקו של בריאות, סטתה טיפה, ואחרי שלוש שנים היא הגיעה אלינו. היא עברה את זה כל מיני מומחים, העיצו לה, הרצו שהיא תיקח כל מיני כדורים וכל מיני, והיא פחדה נורא, היא לא רצתה לקחת כל מיני סטרואידים, אז איך שהוא הגיע אלינו, עשתה כמה, חודש ומשהו, לא הרבה זמן בכלל, פרחה, יצאה לטיול שנתי, חזרה ללמד, החיים שלה אחרת לגמרי, מההבנה שלה שהייתה לה נקודה תפנית והיא צריכה לצאת משם, היא לא יכולה להישאר שלוש שנים אחורה שם. אותה תחושה של נטישה, זאת אומרת של אחרים סיפרו ואולי לא סיפרו, הסתירו ממנה, וגם סוג של הזדהות עם אותו מקרה. היא מאוד קרובה לאחותה, מאוד מאוד קרובה. אז הזדהות שלנו עם מקרים של אחרים יכולים להשפיע עליהם. לגמרי. בדיוק. בשלבים הראשונים בהתמחות שעשיתי באוניברסיטה, הייתי מקבל ביום 2-3 פציינטים. ובסוף היום הייתי הרוס מעייפות רגשית. כי הייתי מזדהה עם כל מקרה, עד שאת לומדת לאט לאט לשים את ה... איך יודעים לשים את הקיר הזה ולהגיד זה לא שלי, זה שלו, אני באמת כואב לי כשאתה חש כך, כשאתה מרגיש את זה, אבל זה לא ש... איך עושים את ההפרדה הזאת? זה עניין של ניסיון, אני רוצה רגע לחזור, זה באמת עניין של ניסיון, אני רוצה לחזור רגע למצב שבו הגוף תוקף. זאת אומרת, אני רוצה לתת עכשיו איזושהי דוגמה שהיא דווקא באה מהצד הביוכימי. ואני אתן דוגמה, ואם אני טועה קצת במספר של החומצות אמינו שאני הולך להגיד עליהם, אז סליחה עם הצופים, עם המאזינים. לדוגמה, יש מושג שנקרא סכרת טייפ 1, או סכרת נעורים, מה שנקרא. אז לחלב יש 17 חומצות אמינו שהן זהות ל-17 חומצות אמינו שנמצאות על הלבלב למשל. ואם במקרה מסוים, חלב פרה אני מדבר,
החלב הזה דרך הקיבה, קוראים לזה ליקיגט, הוא נוזל באיזושהי צורה למערכת הדמית. המערכת הצבים שלנו שמזהה את החלב במערכת הדם שאסור לו להיות שם, מפתחת נוגדנים כנגדו בכדי להפסיק את התהליך הזה שלא יסכן את גופנו. שהיא מתקיפה את החלב הזה שנמצא בדם, היא מתקיפה בעצם כל דבר שזהה מבחינת החומצות אמינו האלה, וגם אלה קיימים על הלבלב שלנו, ואז הם פוגעים בלבלב, ואז מתפתחת לנו סכרת נעורים, סכרת שהיא מה שנקרא תלות אינסולין, הזרקה אינסולינית. וזו דוגמה למשל של תקלה אוטואימיונית או תקיפת גוף עצמו ממצב שהוא ביוכימי, שלפני כן דיברנו על מצבים רגשיים למשל. אז זה משהו מהמזון. אז זאת נקודה חשובה שרציתי להביא לתשומת לבכם. בסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים על, על הגוף הנפלא שלנו, הנפש הנפלאה שלנו, ואנחנו, כל מה שהגוף שלנו דורש על ידי ההכוונה שלו בכאבים ובתחלואים, זה להביא אותנו להערה עם א', לאחר הערה עם כאב או מחלה. כשאנחנו מתחילים ללכת לנקודות האלה, ואז אנחנו יכולים לפנות לגוף ולנפש האלה על ידי נניח טיפול שיגיע מהצד הכי, שהוא תוספי מזון, אפילו אם הוא תרופה, שזה יהיה מצוין. טיפול שהוא יהיה שיחתי פסיכולוגי, או טיפול פסיכופיזי כמו שאנחנו עושים אצלנו במרפאה, או טיפול כירופרקטי. הגוף דורש מאיתנו, הוא דורש מאיתנו, והוא צועק כל פעם יותר חזק אם אנחנו לא מקשיבים לו. תבינו שאנחנו במצוקה, בגוף נפש, תתנו לנו את העזרה הנכונה. זאת בעצם הנקודה הכי חשובה להבין בפרק המסוים הזה שאנחנו מדברים עליו כרגע. אוקיי, אני צריך אותך עכשיו להפסקה קצרה של פרסומות, ואחרי ננסה להבין את הקשר של מה שהסברנו עכשיו למערכת העיכול. חזרתם אלינו, אתם מאזינים לרדיו גלי ישראל, 106.5 ו-94 FM. לפני הפרסומות הזכרנו את מערכת העיכול. בואו ננסה להבין קצת איך המזון שאנחנו מכניסים לתוך המערכת בעצם משפיע על שער הגוף. איך זה עובד? אוקיי. מערכת העיכול, מי שמפספס את הרעיון שלה צריך להבין שמערכת העיכול טובה היא אחראית על כל הבריאות שלנו דרך כל הביוכימיה שלנו. כאשר אנחנו מוזנים נכון, והגוף שלנו מקבל את האוכל הזה נכון, ויודע להקל אותו נכון, הוא לא נמצא בהתמודדויות יתר בלפנות את הדברים שהוא לא יכול להקל. זה מאוד מאוד חשוב להבין. כשאנחנו אוכלים מדויק, הגוף שלנו משקיע המון המון אנרגיה בפירוק של המזון. המון אנרגיה. אנחנו לא מבינים את זה. ואם אנחנו אוכלים לא מדויק, הוא משתמש בהרבה יותר אנרגיה בכדי לפרק את המזון. כל אחד והמזון המדויק לו? כל אחד והמזון המדויק לו, בהחלט. עכשיו, אפילו שאנחנו מכניסים מזונות שהם לא מדויקים לנו, הגוף בצורה מסוימת מעכל אותם, הוא מפנה אותם, אבל הוא משאיר שאריות. שזאת אומרת, הוא מחזיר את זה חזרה? לא, הוא לא מחזיר את זה, הוא בזה הופך ונתקע בכל מערכת העיכול שלנו, מהקיבה ועד אחרון נקודת המעיים שלנו. ומה זה יכול לקרות? ואחרי זה, לאט לאט זה מוביל לספיגה בעייתית. לאט לאט כאשר מערכת העיכול, המעיים שלנו, הולכים ונסתמים בחומרים שאנחנו לא יכולים לפנות כי אנחנו לא אוכלים את המזונות הנכונים, או אנחנו גם בלחץ, אגב אנחנו גם נגיע לזה, לאט לאט הדפנות האלה שאליהם נדבק האוכל המיותר, הלא נכון, השגוי, השמן, המלא בסוכר, מלא בשומן, אין מספיק סיבים, הוא נדבק לרקמות שבעצם סופגות את המזון הזה, ואז אנחנו לא יכולים לספוג אותו כמו שצריך. אבל לגוף יש איזשהו צורך במזון, זאת אומרת, מכמה אבות המזון, שגם קצת סוכר וקצת בשר. בהחלט. וזה אלה דברים שבסופו של דבר יכולים לפגוע במערכת וגם להידבק כמו שאתה אומר. נכון. אז אם אנחנו אוכלים הרבה ירקות, ואנחנו אוכלים, הירקות האלה יש להם סיבים נפלאים, לירקות האלה יש פחמימות מצוינות, לירקות האלה יש סוכרים מצוינים, לפירות שאנחנו אוכלים יש סוכרים מעולים, יש להם ויטמין, יש להם סיבים מעולים. הגוף זקוק לחומרים האלה בכדי להזין את עצמו. אם אנחנו אוכלים קטניות,
שמתאימות לנו. אם אנחנו אוכלים קטניות שמתאימות לנו, אנחנו מרגילים את הגוף והמערכת האנזימטית שלנו מפרקת אותה כמו שצריך. כאשר אנחנו אוכלים דגנים נכונים, לא דגנים לבנים למשל, לא למשל אורז לבן, לא למשל סוכר לבן, אני לא, סוכר לבן זה לא דגן, אבל סוכר לבן למשל, לא קמחים לבנים. כאשר אנחנו אוכלים דגנים מלאים, אז זה מגיע עם כל הוויטמינים והמינרלים בניבה. כאשר אנחנו אוכלים דגים, נכון. כאשר אנחנו אוכלים כל דבר אחר שמתאים לגוף, והגוף לא מתאמץ לפרק אותו מעבר לרגיל, שבכלל עיכול לוקח המון המון אנרגיה, המערכת הזאת שמעכלת וסופגת, היא נשארת רוב הזמן נקייה ביותר. אז אם נגיד מטופל מסתובב עם בטן נפוחה, צוריות, צרבת, זה משהו שהגוף מסמן לו שאותו מזון לא טוב, או שהוא משהו עובר על אותו אדם? מה זה בעצם? מעולה. אז זה יתחלק לשתיים. כאשר אנחנו נאכל מזון מסוים, והמזון המסוים הזה למשל יגרום לנו לתחושה של לחץ, זה במיידית מודיע, הגוף מודיע לנו שהמזון הזה לא מתאים לגוף שלנו. למרות שהוא יעכל אותו. שמענו הרבה על סידן, על גבינות וחלב, שדווקא מזה זה מגיע, אבל זה משהו שנותן סידן לגוף. אז נכון. יש פה ניגוד. נכון, יש ניגוד, ולצערי הרב, אגדת החלב, מה שנקרא. יש לנו הרבה אגדות. כן, יש לנו את אגדת החלב. החלב הוא חלב פרה, הוא דבר נפלא ומעולה לעגלים עד גיל שבועיים. גם לעגלים אחרי גיל שבועיים או שלושה שבועות, הם כבר לא רוצים לשתות החלב, אז כי זה יהפוך להיות רעיל בגופם. אז חלב שאנחנו אוכלים, מוצרי חלב שאנחנו אוכלים לרוב, בעצם יכול לגרום לעלייה בדלקתיות הגוף והרקמות המעכלות. ואז במקום לספוג סידן, זה ימנע את הספיגת סידן, למשל. אז זאת אומרת, יש דרכים אחרים לספוג סידן ממזונות שונים? בדיוק. אז אנחנו יכולים לספוג סידן באופן מעולה, למשל, מגרעין חמניה. מגרעין דלעת, למשל, שיש לו אחוזים מאוד מאוד גבוהים של סידן, והרבה הרבה יותר גבוה ממוצר חלב, כל מוצר חלב. אנחנו יכולים לספוג סידן מזירי סוסו. ואני אומר לך, המטופלים, זה ממש קשה, לא לשתות נס קפה עם חלב בבוקר, למרוח גבינה טובה על הלחם. זה מצוין, אז אנחנו לא נהיה פנאטים, ואם מישהו ישתה נס קפה ביום קצת עם קצת חלב... כל יום נס קפה. לא יקרה כלום אם הוא ישתה טיפונת נס קפה עם חלב, לא יקרה לו שום דבר, אבל אם החלק הארי מהתזונה שלו תהיה תזונה מן החלב, אם זה יהיה גבינות, אם זה יהיה קוטג'ים, אם זה יהיה... חלב עצמו לשתייה. הייתה, היה עכשיו מחקר לא מזמן שאני קשה לי לזכור מאיפה הוא התפרסם, אבל אני זוכר אותו שעשו באנגליה לפי דעתי, ואישה ששותה בין כוס לשלוש כוסות חלב ביום, או מוצרי חלב שמגיע לשלוש כוסות חלב ביום, זמן החיים שלה מתקצר ב-25%. מה זה אומר על המושג הזה של חלב? המערכת עיכול שלנו היא מאוד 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 עדינה. היא לא, ומאביסים אותה בצורה בלתי רגילה, ביותר מדי מזון, ביותר מדי מזון שהוא לא מתאים, ביותר מדי מזון שגורם לדלקתיות במעיים, ואחר כך זה גורם לדלקתיות במפרקי הגוף למשל, וגורם לדלקתיות בכלי הדם. דוקטור ויתר. ברשותכם, אני אחזיר אותנו, כי אני יודע, זה מרתק פה כל הסיפור הזה, ואל תדאגו, יש לנו תוכנית שלמה על אגדות בתזונה. אז בואו נחזור רגע בדיוק, אנחנו נחזור לתעלומות הגדולות בעולם הרפואה שקשורות למערכות העיכול. יש אנשים שלמים שמסתובבים, ואני מכיר חלקם, עם מדבקה על הגב, אנחנו קוראים לזה IBS, יש לנו גם שם כזה, תסמונת המעי המרוקאי, הרגיז, וזה אותו דבר כמו, דרך היום דיברנו על זה קודם, מיגרנה, אתה בא לרופא, אומר, תשמע, יש לי כאן, יש לי יציאות, כן, יציאות, אז הוא אומר לך, יש לך IBS, אז מי יש לך רגיז, אבל פתרון, אין. אז צריך להבין ש-IBS זה אותו רעיון כמו שדיברנו על פיבו ואלרגיה, יש אנשים שבאים מגיעים, כמה אני מכיר, צרבת למשל, צרבת, אוכלים משהו, שותים משהו, יש להם צרבת. בדרך כלל מים יקחו, ייתן להם כדור, ייתן להם רופא איזשהו כדור מסוים, להורדת החומציות של הקיבה. זה שהחומצה של הקיבה לא תעלה להם במה שנקרא במשת ותשרוף להם את הרגע. אני אקח את זה אפילו קיצוני יותר, אנשים שלא מפנים את הפסולת גם שבועיים ושלושה. נכון. יש דבר. נכון. אז אני אחזיר אותך דוקטור דרימר לשאלה הזאת. אני חושב שהרבה מאוד מאזינים רוצים לשמוע באמת את הלמה. למה זה קורה? IBS, רק שנעביר למאזינים, מה שנקרא סינדרום המעי הרגיז. תראו. סינדרום המעי הרגיז שיש להרבה אנשים, כי זה עוד פעם כמו שדוקטור ויתר אמר, זה שם למשהו לא מוסבר.
זה מגיע משתי מקומות עיקריים. הדבר הראשון, זה, שימו לב, להבין שבמערכת העיכול שלנו יש יותר ריספטורים או קבלים רגשי, למערכת הרגש שלנו. יותר מהלב אפילו. הבטן וכל מערכת תחושת בטן זה דבר אמיתי, אבל זה משהו לא טוב, למה היא לא רוצה לפנות את זה החוצה? למה היא מחזיקה את זה בכוח? אז אני אסביר. אז עכשיו, אם אנחנו קודם כל הולכים על המי הרגיז, אז לרגע שמישהו מתחיל לו הסינדרום הזה, אז זה או שהוא נמצא במצב רגשי מסוים יותר מדי זמן, והמצב הרגשי המסוים הזה, תזכרו כמו שאמרנו קודם, מפעיל מערכת הורמונלית מסוימת שמביאה אותנו לסוג של הישרדות, ומערכת העיכול צריכה להיבלם. ושמערכת העיכול הזאת נבלמת, האוכל הזה גם מתחיל להרכיב ומתחיל להיות דלקתיות בתוך המעיים. בדיוק. ואז אנחנו כל הזמן נמצאים או עם גזים, או עם כאבים אחרי אוכל, או כאבים לפני אוכל, או כאבים בלחץ. וברגע שאנחנו מקשרים את השניים, אנחנו נותנים מענה לחלק הרגשי נניח של התופעה הזאת, אז רוב האנשים עושים סדר מאוד מאוד מופלא. הדבר השני, זה ברגע שאנחנו אוכלים מזונות שגויים, הגוף פשוט מסמל לנו, וכשאת מדברת שהקיבה לא מפנה או המעיים לא מפנים את הצואה נניח יום, יומיים, שלוש, אנחנו צריכים לתת, יציאה אחת או שתיים או פעמיים ביום. וברגע שבן אדם לא מגיע לזה, מתחילה להיות הצטברות בדפנות שצריכות לפנות את זה, ובעצם הוא שם נכנס לבעיה, והגוף קשה לו מאוד מאוד לפנות את הפסולת הזאת. זה משהו שאפשר לנקות? זה משהו שאפשר לנקות. ברגע שאנחנו מתחילים לעבור איזשהו, אנחנו עושים ניקוי. אנחנו מביאים את הבן אדם לעשות ניקוי מהיר או מערכת עיכול, הוא עושה ניקוי, ואז מצמידים אותו למזונות שמתאימים לו. ואז המערכת העיכול שלו מתחדשת, מפנה נכון, קולטת נכון, סופגת נכון, ומפנה נכון את השאריות שלה. ואז היא נכנסת לבריאות. ואז, שמערכת העיכול הזאת סופגת נכון, הגוף שלנו בריא, הוא מקבל את הוויטמינים, את המינרלים, את הסיבים, את החלבונים, את הסוכרים, את השומנים שלנו, ואז אנחנו מגיעים לשיא הבריאות שלנו, כי הגוף שלנו מקבל את הדלק האמיתי שלו. זאת אומרת, זאת עבודה עם רגש ושילוב של מזון. זו עבודה יחד עם מערכת הצבים והרגש, זו עבודה יחד עם מזון, זו הבנה של המערכות האלה, זו הבנה של החיבור בין המערכות האלה. כמו שדוקטור וינטר אמר מקודם, אם מישהו יש צרבת, הצרבת היא רק תוצאה סופית, זה אחרי גיבוב של הרבה בעיות, לתת לזה כדור אנטי חומצי, למשל, זה אסון. כי אחר כך הכדור הזה מונע בעצם עיכול של חלבון, ואז אנחנו נכנסים לבעיה הרבה יותר גדולה, כי אנחנו לא מאכלים אוכל נכון, אז אנחנו הרבה יותר חולים, ואז מה עושים? ואז נותנים עוד כדור למה? אנחנו רוצים להגיע לשורש, אנחנו כל פעם חוזרים למושג הזה, להגיע לשורש. לעשות את החיבור הזה נכון, בין המערכות האלה, בין המערכת של הרגש, בין המערכת העיכולית, בין המערכת של הכוונת המזון הנכון לגוף שלנו, לחיים שלנו, לנפש שלנו. אגב, זה משפיע על המשקל של אותו מטופל? זה יכול להשפיע? בהחלט. כאשר, אתה רוצה לשים משהו דוקטור וינטר על זה? אני אקח את השאלה שלך למשקל, אני רוצה רק לספר סיפור לפני שאנחנו קרובים לסיום, אני רואה. כן. סיפור מאוד מעניין, הגיעה לנו בחורה, צעירונת, בת 40 ו... עומדת במשרד, לא יושבת, לידה יושבת אימא שלה, גם כן בחורה נחמדה. היא הבחורה עומדת, מוסרת את הטפסים, ואומרת, תשמע, אני לא... עוד דוקטור דין אומר לה, בואי תשמעי, אומרת, לא, אני לא יושבת. אוקיי, מה קורה? לא, אני כבר לא יושבת 6 חודשים. למה? אז היא מספר, היא עברה כבר ים של רופאים. כשאני אומר ים, אני מתכוון אוקיינוס. עברה רופאים ואנשים ובדיקות. הכל התחיל אצלה מאיזושהי בדיקה, שהיא עשתה בדיקה רפואית יחסית שגרתית. פיזיולוגית חודרנית. שהתחיל אצלה איזשהו תהליך פיזיולוגי שפגע? אנחנו לא יודעים עד היום אם התהליך... הייתה לה פגיעה פיזית שהובילה... ברקטום? אנחנו לא נאמר איפה הייתה לה איזושהי פגיעה פיזית בעקבות הבדיקה שהיא עשתה, ומשם זה יידרדר לבעיה של עיכול, של מזון, והיא ירדה ויובדה המון משקל, היא לא יכולה לאכול יותר. זה משהו שאפשרי לתקן אותו? עכשיו, אחרי שעשינו את העבודה האינטנסיבית, לאט לאט החזרנו אותה ליותר ויותר ויותר מזון, יותר נכון ויותר מדויק. היא צריכה לשבת בסוף? היא נוהגת כבר, נוהגת כבר, היא לא ישבה 6 חודשים. היום היא כבר גם נוהגת, שזה מאוד מאוד. שזה בשבילה ניצחון גדול. היא הייתה שוכבת מאחורה באוטו בדרך אלינו. נכון. אז בואו נסכם ממש בקצרה, דוקטור דרימר, את שלושת הנושאים שנגענו בהם, שהמאזין יצא עם כלים. אוקיי. הדבר החשוב ביותר להגיד למאזינים שלנו זה ש
כל המחלות הלא מוסברות האלה, כל הכאבי מפרקים, בוא נגיד, אני לא רוצה להגיד כל, אני אגיד רוב, רוב המחלות הלא מוסברות, רוב הכאבי מפרקים האלה, רוב התקלות עיכול האלה, קודם כל תדעו שיש להם מענה ויש להם הבנה ויש להם פתרון. חשוב מאוד שתדעו את זה. לא להתפשר על איזשהו טייטל שתקבלו, איזשהו שם של מחלה, איזשהו כדור מסוים בעקבות המחלה הזאת, ובזה אתם תקועים במחלה הזאת ומלעלים לכם את החולי כל החיים, כי תדעו שזה רק ילך ויסתבך. ישנה סיבה משמעותית לשלושה סוגי חולאים האלה, הם די מחוברים, אפשר לעשות בהם סדר לאחר שמבינים אותם, ואפשר לתת לכם כלים מאוד מאוד משמעותיים לצאת מהמעגל של החולי הזה למעגל הבריאות שלנו. אז זהו, הגענו לסיומה של התוכנית. אני רוצה להודות לכם, דוקטור יצחק דרימר ודוקטור אדם וינטר, שבעצם אפשרתם לנו להגיע לדרך של אורח חיים פעיל ותקין יותר. אז טכנאי השידור שלנו, הראל דוידוביץ', אני אורנית אור, המשך האזנה נעימה.